אתם בטוחים שיש לכם רעיון גאוני, ממש הדבר הבא. אבל אף אחד לא ממש מבין אותו, או שבשעה טובה המיזם מושלם, אבל מסתבר שזה לא כל כך פשוט לגרום לאנשים להשתמש בו. או שפיתחתם טכנולוגיה חדשה ואחרי שהשקעתם המון זמן וכסף, גיליתם שיש משהו דומה בשוק? היי, אני אודליה אוחיון, מנטורית במרכז היזמות של המסלול האקדמי במכללה למינהל, ומנהלת השיווק של חטיבת המובייל בסמסונג ישראל. אחד הדברים שאני הכי אוהבת בעבודה שלי היא שהיא משלבת קדמה טכנולוגית בשגרה היומיומית. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לדבר איתכם על חדשנות אפקטיבית. כלומר, איך היא עוזרת לנו ולא מסבכת אותנו. העולם שלנו היום מלא בטכנולוגיות חדשות, המאפשרות להוציא לפועל מיזמים שלא היו אפשריים בעבר, וגם פיתוח טכנולוגיות חדשות הפך לעניין של בשגרה. אבל מתי חדשנות היא בעצם חיונית להצלחת המיזם, ומתי דווקא מלכודת דבש ליזם? לדוגמה, פיתחתם מוצר שעתיד להחליף את תוכנת הוורד. התוכנה הרבה יותר מתקדמת, עם פונקציות שלא נראו כמותם, עם שמירה אוטומטית של תכנים על שרת ארגונים וכו'. לכאורה נשמע רעיון גאוני. אך בפועל, התמעת התוכנה יכולה להיות חסם, מכיוון שדורשת למידה והשקעה ראשונית גדולה. זוהי דוגמה לרעיון מעולה, אבל בלי חשיבה ללקוח המשתמש. הסרבול הטכנולוגי יקשה עליכם את מכירת המיזם שלכם. משום שאני רואה יזמים רבים שנתקלים בבעיה הזאת, החלטתי לאסוף מספר טיפים שיעזרו לכם כבר עכשיו בהקמת המיזם שלכם. טיפ ראשון, שימרו על פשטות. כשאתם חושבים על רעיון, חשבו על לקוח הקצה. בדרך כלל לא תהיה לו הבנה טכנולוגית כמו שלכם, ולא בטוח שיוכל להבין כל כך מהר את יתרונות המוצר עבורו, ואיך הוא יכול לשפר את איכות חייו. טיפ שני, בחרו צוות חשיבה למיזם. לכל ארגון מתוקן יש הנהלה שמורכבת ממגוון תפקידים. כל אחד מחברי ההנהלה מביא את הצד המקצועי שלו. גם במיזם חשוב שיהיה מגוון דעות מקצועיות כדי להגיע למוצר טוב יותר ללקוח. הצוות יכול להיות גם יועצים חיצוניים. הראייה הרחבה של כל הצדדים חשובה מאוד להנגשת המוצר המושלם ללקוח. לדוגמה, איש מחירות שיגיד איזה חלק במיזם הוא המחיר ביותר, איש שיווק שיזהה את הצורך אצל הלקוח, איש טכנולוגיה שיאפשר את הפיתוח של הכל. טיפ שלישי, לא חייבים להמציא את הגלגל מחדש. גם אם אתם חושבים שהרעיון שלכם הוא הכי חדשני שיש, במחקר שוק קצר אנו עלולים לגלות שישנם הרבה מאוד מוצרים דומים שנותנים שירותים דומים. ניתוח של הטכנולוגיות שקיימות היום בשוק יכול להפוך לעזר רב בפיתוח המיזם. גלו טכנולוגיות אלו, השתמשו בהן. הם יקלו עליכם בפיתוח ויחסכו לכם הרבה זמן וכסף. תודה רבה שצפיתם. אני מאחלת לכם המון בהצלחה במיזם שלכם.